שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק ביכולת של מספר תלמידים, מספר סטודנטים, לעבוד על מסמך אחד משותף במקביל. כלומר, יחדיו בזמן אמת. לשם כך, נשתמש בשירות אינטרנט חיצוני, אותו אפשר לשבץ בתוך מערכת מודל. אני מתייחס לשירות Etherpad, Etherpad Lite, או בשמו, בואו נראה, אופ, ברח. או בשמו, willyou.typewith.me, willyou.typewith.me. נעתיק את זה. שזה יהיה ברור. זה כתובת האתר. יש להזין אותה ב-URL, בכתובת של הדפדפן, ולהגיע לעמוד הזה. בעמוד הזה יש להקליק על New Pad, מאפשר לנו משטח עריכה חדש. שוב שימו לב, כאשר אנחנו מקליקים על New Pad, אנחנו מקבלים כתובת ייחודית, חדשה, עבורנו בלבד, עבורנו ועבור כל מי שאנחנו בוחרים לשתף כמובן. אני מעתיק את הכתובת למערכת מודל, חוזר למערכת מודל, מפעיל עריכה בקורס כלשהו, קורס בו אני מלמד, ומוסיף משאב, משאב חדש מסוג קישור לקובץ או אתר אינטרנט. נותן שם, משטח עבודה משותף תלמידים. מדביק את הכתובת שהעתקתי מהשירות Will you type with me? מוודא שזה נפתח באותו חלון וסרגל, כן, עם סרגל, עם מסגרת אני מתכוון. שני דברים שכדאי להקפיד עליהם. אם במקרה המאפיינים האלה לא מוצגים, שימו לב שאתם יכולים להקליק על הכפתור הזה כדי לחשוף אותם. שמירת שינויים וחזרה לקורס, כיבוי עריכה, וכעת אנחנו מוכנים לעבודה של התלמידים, של הסטודנטים. תלמידים וסטודנטים יקליקו על הקישור הזה. במסגרת העליונה נוכל לראות את מערכת המודל, קישור למערכת המודל, לקורס שלנו, ובמסגרת התחתונה מיד יופיע משטח העבודה המשותף של כולם. אני התחברתי וקיבלתי צבע טורקיז. כל תלמיד שיתחבר יקבל צבע שונה, כדי ש בזמן העריכה אני מסמן את הכל ומוחק את התוכן, כדי שבזמן העריכה כל אחד יוכל לראות את הצבע של התלמיד השני או אחר. אחד הדברים שהייתי רוצה לעשות מיד כבר בשלב הראשון זה כפתור ימני, Switch Text Direction, להפוך את הכיוון עריכה מצד ימין לשמאל. בעתיד המאוד קרוב, בשבוע הקרוב, נוסיף פה עוד שני כפתורים שיעזרו לנו לעמד את כל התוכן לצד ימין או לצד שמאל, כמו שאתם רגילים לראות במערכת מודל ובכל מעבד תמלילים אחר. בינתיים יש להקליק על כפתור ימני ו-Switch Text Direction. כאשר אתם
מתכוונים להזין תוכן בעברית. כל תלמיד יקבל שוב צבע אחר. אם תלמידים בזמן הסיום של העריכה מעוניינים לשתף את התוצר הסופי, לא את זה, דווקא עדיף את זה, ניתן לשמור אותו במספר דרכים. אפשר להתחיל את כל העבודה על ידי יבוא של מסמך קיים, HTML, PDF, Word, Open Office Format, RTF Format, תמיכה מאוד נרחבת בתסדירים שונים. כל מה שכל תלמיד כותב, כל האחרים רואים יחדיו. שימו לב שתלמידים לא ידרסו אחד לשני את התוכן. יש להקפיד על כללי עבודה משותפים. זהו למעשה העורך, העורך מסוג Type with me, בברכה ובהצלחה.